בוקר טוב, תודה שחזרתם אלינו. ועכשיו יצאנו קצת להתאוורר באוויר הבוקר המאוד מאוד נעים הזה. דוקטור איתי יגאל איתנו כאן, ויששכר וייס. בוא, תראה, חובש מד"א. נכון. ואנחנו רוצים לדבר על האמבולנס הזה, איתי, שאתם מביאים לנו כאן בחשיפה טלוויזיונית ראשונה. אז בואו נתקדם, בואו נראה, בוא, תראה את זה, יופי. זה אמבולנס קטנטן, תראו את זה. זה ממש כמו בימבה, ולכן שמו בימבולנס, איתי. נכון, אנחנו יודעים שבשנים האחרונות צוותי מגן דוד אדום מתקשים להגיע לזירות אירוע ולמקרים דווקא בגלל הפקקים שכולנו חווים אותם כל יום ובגלל היעדר החנייה בעיקר באזור מרכז הארץ, בתל אביב, להגיע למקרה במרכז העיר זו משימה כמעט בלתי אפשרית כיוון שאין חנייה. כן. ולכן מגן דוד אדום השיק השבוע את רכישתן של 30 אמבולנסים מיניאטורים המכונים בימבולנס. כן. אתם תתחילו לראות אותם בכבישים ברחבי הארץ. אבל הוא אין לו נוכחות על הכביש, זה כזה... כמעט ואין לו נוכחות. אפשר להתאשפז בפנים. אבל אל תטעו, מאוד מאוד חמוד, אבל הוא גם מציל חיים. הבימבולנס הזה אפשר לראות, הוא בגודל, בערך של אופנוע שטח. הוא יכול לעקוף פקקים, הוא יכול להגיע לכל מקום ולמצוא חנייה. בוא נראה מה יש בפנים. ובתוכו נכנסים... בואי איתנו. שני נהגים, שזה פרמדיק או חובש וחובש נוסף, יחד עם ציוד רפואי שאפשר להכניס בפנים. כן. זה אומר שנכנס פה גם דפיברילטור, שזה אותו מכשיר שנותנים איתו מכות חשמל במקרים של סכנת חיים, גם ציוד החייה מלא, גם תרופות לשעת חירום, וכמובן הדבר המרכזי, שני אנשי צוות שיכולים להגיע לזירת האירוע ממש בדקות הקריטיות, אותן 4 דקות ראשונות שבהן אם לא נקבל טיפול רפואי, יש נזק בלתי הפיך, ולכן החשיבות הזאת. יששכר, אתה נוהג בדבר הזה, זה לא קצת מפחיד לעבור באדום, להידחף במכוניות שאתה נמצא בקופסה כזאת? אנחנו, המטרה שלנו זה לא לנסוע באדום וכמה שפחות לסכן את עצמנו, כי אנחנו הולכים למטרה אחת, לעזור לבן אדם האחר. הרכב הזה הוא רכב חירום, אפשר לעבור איתו באדום, אנשים נותנים לנו לעבור, והרכב הוכיח שהוא מגיע כמה שיותר מהר למטופל במקביל לאמבולנס. אמבולנס יוצא, הוא יוצא וקצת יותר קשה לו, והרכב הזה מגיע בכמה דקות קודם. הבנתי אותך. אנחנו מגיעים איתו, נותנים מענה ראשוני, יש לנו 30 כאלו בכל הארץ. איזה סוג רכב זה? אני לא ראיתי את זה. מה הדגם? מה זה? הרכב הוא תוצרת סין. יצרני של מד"א. כן. רכש מיוחד של מגן דוד אדום, תוצרת סין, עלותו כ-50,000 שקלים. לא, אתם לא יכולים להשיג אותו. לא יכולים להשיג אותו? אני אתמול פה בפארק, בגני יהושע, היה ילד עם טרקטורון ששיחק קצת ליד בן אדם ועלה לו על הראש. אמבולנס לא יכל להגיע לשם, מכיו עומס האנשים שבאים עכשיו בחגים לאזור המרכז, והכל היה מפוצץ שם. פשוט חברתי עם הילד פה בבימבה לתוך האמבולנס שחיכה לי על הכביש בחוץ. אני עם הגובה שלי יכול להיכנס בפנים? ברור. בוא ננסה, נראה. ואני רוצה לעבור עם הסירנה. ברור עם הסירנה. אוקיי. זה חשמלי, נכון? זה חשמלי לגמרי. אין בו רעש בכלל, גם סביבתי. חשמלי לגמרי. הוא גם לא מזהם את הסביבה. איתי, אנחנו תכף נהיה איתך בנושא הצירויות, אז בינתיים אני בעוצר יציאות מפה. הנה, אנחנו ננסה להניע אותו, ו... פו! נשים חגורה קטנה. ראיתם? אני נהג אמבולנס! וואו, כמה הוא שקט. איזה יופי. רגע, עכשיו נעשה רוורס. יש אפילו מצלמת רוורס פה. זקי, אני מקווה שאני לא תוקע לך את זה בקיר, זקי. וואו, איזה יופי. אוקיי, נהדר, בימבולנס. שתצילו הרבה אנשים, שתגיעו למקומות בעייתיים. אלעד, תודה רבה. תודה רבה לכם. ואתה יכול להתחיל לעבוד במגן דוד אדום. כן, ממש ככה. אמבולנס כבר נסעתי. איזה יופי. טוב, אנחנו נשאר כאן איתכם.